תגיד לי, מה, אני מביא לך סחורה סובייטית? הכל חדש דנדש מהמפעל, אני אומר לך. קונה פוטנציאלי לרימונים. תבוא תראה בעיניים, חביבי. טוב, תשמעו, אנחנו נאלץ לדחות את הבדיקה בחצי שעה. שנייה רגע. עשית בדיקה עכשיו, בבקשה. לא, זה לא עובד ככה. תעשי את הבדיקה עכשיו. טוב, נעשה את הבדיקה. יופי. סליחה, היה פה איזה עניין. אוקיי, בואו נראה. מתי שתרצה. הנה, פה יש לנו בת מתוקה. מזל טוב. סבא. ולידה יש לנו עוד בת מתוקה. מה זה? סליחה. מזל טוב, יש לכם תאומות. מה תאומות? תאומות. כן, תאומות. תאומות. אז לפי החישוב שלי, גברי עומד בינתיים על 3-0. 3 ילדים ו-0 סקס.